לאחר הרבה שנים של ניהול בתעשייה, החלטתי להגשים חלום וללכת ללמוד אימון מנטלי לספורטאים במרכז לפסיכולוגיית ספורט. מצאתי את עצמי מחכה בשבוע ליום שישי לקורס, מחכה ללמוד דברים חדשים, מחכה לפגוש את חבריי ללימודים שכל אחד מהם היה עולם ומלואו בפני עצמו. הפרקטיקום תרם לי המון, גם ההתנסות וגם הסופרוויז'ן המקצועי. אני מרגישה שהכלים שקיבלתי הם מאוד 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 משמעותיים לגבי העבודה שלי בהמשך. ומה היום? היום אני עובדת עם פניות המגיעות אליי באופן אישי ועם הפניות שאני מקבלת. יש לי דף עסקי בו אני משתפת היבטים מקצועיים. אני מפתחת משחקים ועזרים לאימון מנטלי. קוראת המון וגם קצת כותבת. ובעיקר, אסירת תודה על ההזדמנות שניתנה לי להגשים חלום.